שאלה, מה המקום הכי מאיים ליהודים מאז הטבח של השבעה באוקטובר? מקום שבו רודפים אחריהם, מאיימים עליהם ברצח, ואז גם מבריחים אותם דרך הדלת האחורית. על פי הליגה נגד השמצה, מעבר לזינוק באנטישמיות בכל ארצות הברית מאז השבת השחורה, המקום הכי מאיים ליהודים הוא הקמפוסים באוניברסיטאות. אז איך קרה שהמקום שאמור להיות הפתוח והליברלי ביותר הפך להיות המקום הכי מסוכן ליהודים? התשובה היא עבודה ארוכת שנים של התאים הפרו-פלסטינים בקמפוסים. מאז המתקפה של חמאס והמלחמה בעזה, המאמץ הזה מתגלה כמשתלם במיוחד, והוא מתפרץ בכל הכוח על כל מי שנושא סממנים יהודים או ישראלים. אז איך קרה שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הפך להיות משהו שהמוני אמריקאים צעירים מרגישים שהם מכירים והם מבינים והם אפילו תופסים בו צד? זה הזמן לדבר על איחוד מאבקים. אינטרסקשיונליטי היא תיאוריה שלפיה אוכלוסיות מוחלשות כמו נשים, שחורים, קהילת הלהט"ב, כולם סובלים מדיכוי דומה בגלל האחראי המשותף על כולן, הממסד הגברי הלבן. המסקנה המתבקשת היא שאוכלוסיות האלה צריכות להתאחד במאבק שלהם נגד ההגמוניה. בסכסוך הישראלי-פלסטיני היו אלה התאים הפרו-פלסטינים בקמפוסים שהיו הראשונים לזהות את הפוטנציאל העצום שטמון באיחוד המאבקים הזה. אחרי שבשנות ה-60 יהודים ושחורים צעדו יחד במאבק לחירות, הקערה התהפכה. פלסטינים הזדהו כמיעוט מדוכא והציעו לאפרו-אמריקאים להילחם יחד בכובש הלבן. זה תפס והגיע לסיוע בגלגול הנוכחי של המאבק של השחורים בארצות הברית, כשתנועת ה-Black Lives Matter אימצה בהתלהבות את המאבק הפלסטיני. הם מצידם לא נשארו חייבים. אחרי הרצח של ג'ורג' פלויד ב-2020, דמותו של פלויד צוירה על קירות בערים פלסטיניות. והסיסמה של המאבק, I can't breathe, אפילו שולבה בנאומו של מנהיג איראן עלי חמינאי. וככה זה הפך לרשמי. הפלסטינים התקבלו למשפחת המדוכאים האמריקנית. אבל יש רק בעיה אחת. אם הפלסטינים הם המדוכאים, אז ישראל היא בהכרח מעצמה קולוניאליסטית כובשת. אבל בישראל חיים יהודים, שהם בעצמם מיעוט מדוכא, שזכה למדינה רק אחרי דורות של דיכוי וסבל. הבעיה היהודית הזאת נפתרה בטענה שישראל היא פרויקט קולוניאליסטי, ששלח את כל הציונים למזרח התיכון. במחזה המדומיין הזה, הפלסטינים החלשים הם החומים, המדוכאים הקלאסיים, וישראל החזקה היא נציגת האדם הלבן. אוי הפרדוקס. המלחמה בעזה הציתה את כל זה בבת אחת. כך הגענו למצב ההזוי, מורשה לי לומר, שקהילת הלהט"ב תומכת בפלסטינים בעזה, שאיך נאמר בעדינות, לא נראה לי כל כך תומכים בעקרונות הקווירים. אז לאן כל זה הולך? הידידות המופלאה בין השחורים, קהילת הלהט"ב ותומכי חמאס, לא באמת יכולה להחזיק עוד כל כך הרבה זמן. חמאס has changed the terms of debate. It was exhilarating. מי שמתעקש לראות את ישראל בתור פרויקט קולוניאלי, קורא לה מלחמה בטרור אפרטייד ומעודד את הטבח של חמאס, שלא יתפלא אם הוא מתעורר עם מחבלים בחצר האחורית. ושלא יגידו שלא הזהרנו אותם.